הבאות לאירוע בשותף 3, אירוע שהפך כבר למסורת. כשאת פוגשת טקסטים כאלו, זה נוגע בך, ואת מבינה שאת לא לבד, שאת חלק מקבוצה רחבה של נשים, ורק הביחד והבשותף יכול לקדם ולסייע נשים לפרוץ את אותם מעגלים, לפרוץ את תקרת הזכוכית, הבטון ואת החסמים שמונעים ממנה להתקדם הלאה. הדרכים יכולות להיות שונות, אם זה כתיבה, כמו שראינו את תערוכת השירה שנמצאת בחוץ ואני ממליצה לכולם להציץ בה, קוריאוגרפיה, בימוי, משחק, כל דרך היא טובה והכל גם יכול להיות שונה, אך מה שחשוב הוא להשמיע את הקול שלנו כנשים. האפשרות הזאת להגיד ולחשוף, לשתף ולהתחבר דרך הסיפור של האמת, מאחורי הקלעים של הזהות שלי, שאני פושטת ולובשת בכל מיני אופנים, היא בהחלט חוויה יוצאת דופן, ואני ממש שמחה בשביל כולנו שאנחנו כאן היום יושבות ויושבים, וחווים את זה יחד עם השחקניות והשחקנים ואנשי המקצוע שבאים לשתף, לא רק על הזהות המקצועית שלהן, אלא על הזהות הנשית בתוך הזהות המקצועית. מי היה שם בשבילנו? מה הוציא אותנו? מה חשבנו על העולם? איפה אנחנו התחלנו לעצב את החשיבה שלנו, את הסיפור הזה שאנחנו מספרים לעצמנו על העולם? אני חושבת שאחד הדברים החשובים ביותר בלשמור את הקול שלנו ולהיות נאמנים לעצמנו, הוא לדעת לשתף אחרים ולדעת ללמוד מאחרים. הייתה לכם את ההשראה למצוא את האומץ, לעמוד על דברים שחשובים לכם ולשתף. שתדעו שיש בחוץ שלל מסגרות, אינפורמציה, אינטרנט, אפליקציות, מקורות מידע לכל הנושאים שאני מדברת עליהם, והם נושאים שמאוד מאוד מאוד פשוט לרכוש בהם ידע. לראשונה בחיי ישבתי וצפיתי בשתי דמויות של נשים, בג'ינה דייוויס וסוזן סרנטון, כתלמה ולואיז, והזדהיתי עם כל צעד וכל שביל שעלה מתוך הנרטיב בתוך הסרט. הזדהיתי עם הדמויות, הזדהיתי עם העלילה.